ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת נוח תשפ"ה. איתנו באולפן מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? תמיד כיף לראותך, אבי ברמן איתכם, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת בתוכנית אקטואליה יהודית של השבוע הזה. כן, ברוך השם, שבוע של אחרי החגים, אבל בואו נתחיל עם זה שאנחנו אומרים ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל, שלום כבוד הרב. שלום שלום הרב? כן. מה שלום הרב? וואו, שאלות חשובות. עם ישראל חי, זה בטוח. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, זה גם בטוח. עושה טוב ועוד יותר טוב. לפעמים זה קצת קשה לראות את זה כשאתה נמצא בהלוויה. אנחנו מבלים. היינו יחד אתמול. אבל תודה, זה מצד אחד כואב לראות את האלמנות ואת היתומים. ההורים, תאחים. את ההורים, תאחים, תאחיות. ומצד שני, שאתה רואה את הגיבורים האלה, גיבורי על אמיתיים, אתה אומר, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. ראו, זה השם אנחנו נמצאים. אתה נמצא כמו בכל גאולה, בוכה וצוחק ביחד. כמו חתונה, כמו לידה, גם בוכה, גם צוחק וביחד. כן, זכיתי להיות עם הרב אתמול אצל משפחת גולדברג, הרב אבי, בירושלים. איזה משפחה, איזה ילדים. אתה פשוט רואה משפחה שגיבור גידל והם גידלו גיבור, והם עצמם גיבורים. פשוט באמת התרשמתי, וואו. והעניין הוא שזה כל המשפחות. אני הייתי אתמול גם אצל משפחת המויאל, 10 ילדים. אתה יודע, אתה שומע את הסיפורים על הבן אדם, אתה אומר, זה למדבר צדיקים. פשוט למדבר צדיקים, אתה אומר, איזה צדיק, 10 ילדים, בשירות נפש, צדיק, לומד, למדן, וזה, צדיק גדול. לא, אתה נדהם. הייתי אתמול גם בעל ראייה של ידידיה בלוך. כן, מבחורון. כן. זה לא רק אדם שתרם את האיברים שלו. הוא תרם את החיים שלו. הוא תרם את כל הכישרונות שלו, את הנשמה שלו. ואתמול גם הייתי אצל משפחת נוימן. אתה עומד נדהם, וכל אחד נראה לך כאילו חד בדרם, חד בדור, אבל זה כל אחד ממש ממש, אני אומר לך, ממש סליחה שאני אמר למדבר צדיקים, זה המינימום שם. כן, אני מרגיש כאילו בדור שלנו יש הרבה יותר מאשר למדבר הרב. בדיוק, זה אמרה לי, זה אמא של בבסת ראש משנה שנה יצחק במסת. כן, כן, אמרה לי, יש הרבה יותר מלמדבר צדיקים. לגמרי. הרב, אנחנו רוצים הערב לדבר עם הרב תמיר גרנות, ש אני קשה להגיד את המילה איבד, אבל בנו אמיתי מת כגיבור למען עם ישראל. בוא נגיד ערב טוב הרב תמיר, ונתחיל עם זה שהר... ערב טוב, אבי, ערב טוב לרב שמואל. אנחנו... אני רוצה באופן אישי להודות לרב על כל הדברים שהרב אומר מאז שהרב נחשף עוד יותר פומבי מאשר תפקידו בישיבה לפני, ומאז שעמיתי נראה כגיבור. כי כמות החיזוק שהרב נותן לעם ישראל הוא פשוט אינסופי. כל סרטון של הרב
בין אם הוא מדבר ושר בלוויה, ובין אם זה רעיונות, פשוט באמת מחזק מאוד מאוד מאוד. אז יש הכוח גדול הרב. תודה, זה, אני אומר באופן פשוט שזה... אני מצטרף לדברים של הרב אבי. שמעתי את הרב בהלוויה של הרב אבי גולדברג, וגם קראתי את המאמר שכתבתם על ההתמודדות מול הציבור החרדי, שזה פשוט קורע את כולנו, קורע את כל הרבנים. אתם מצד אחד מבין שהאחדות בתקופה הזאת היא הדבר הכי חשוב, מצד שני, אתה אומר, איך ייתכן? זה פוגע באלף בית, ביסוד של היסוד של כל היהדות. של ואהבת לרעך כמוך, איך ייתכן שהם לא מתגייסים? זה לא נתפס בכלל. נכון. זה לא השאלה של פלפול הלכתי, איך להבין על זה גמרא. זה הדבר הכי בסיסי ביהדות, האלף בית של אברהם אבינו. של משה רבנו, האלף בית של דוד המלך, האלף בית של התורה, האלף בית של רבי עקיבא, זה לא איזשהו גזע שהכל בנוי עליו, ואיך הם לא רואים את זה? ואני בטוח שהם רואים את זה, אני בטוח שדברים האלה נראים, ואנשים רואים. יש לי כל כך הרבה פעמים שאני פוגש אנשים שאמרו לי, אבל הרב תמיר בטח גם אחר יהיו הרבה תגובות של אנשים למאמר שכתבת. כן, כן, אז אני אומר קודם כל דברים מאוד מאוד חשובים. אני אחזור רגע להתחלה למה שאבי אמר, שמה שאני, אם אני מצליח לעשות משהו, זה רק חושב מכוחו של אמיתי, שהיה ההרוג הראשון הידוע במאבק על גבול הלבנון מול החיזבאללה, ומסר את החיים הפרטיים שלו תוך כדי שהוא מאורס רגע לפני החתונה בשביל החיים הכלליים של עם ישראל. ואני מרגיש מאז שגם אני נשלחתי למסירות נפש, מסירות נפש בחיים בעזרת השם, אבל בשביל מה שאני יכול להעביר לעם ישראל, מה שאפשר לרפא, לתקן, לדבר מכוחה של תורה או מכוחה של אהבת ישראל, אני מנסה לעשות. זה דבר ראשון. לגבי מה שרשמו על מה שאמרת, אני רוצה להתייחס לזה, קודם כל לתת לזה הקשר רחב. אנחנו נמצאים ברגע היסטורי מאוד גדול, אני חושב שהוא דומה לזמנים שבין השואה לבין הקמת המדינה, או בסדר, או ששת הימים בסדר גודל כזה. צריך לראות אותו בכל הגודל שלו. התגובה החרדית היא תוצאה של שני דברים שהם בני אלפי שנים או עשרות שנים. אלפי שנים, הכוונה הגלות הנוראה, והצורה של התורה שהופיעה בגולה, בדלדול של התמקדות בפרט, ושל תשומת לב לעולם הבא, ושל אי יכולת לפעול בתוך המציאות ובתוך החיים, ובתוך הוויה החרדית, התורה נשארה במקום הזה. והיא לא הצליחה בדרך כלל, לא הצליחה לעבור את השלב של תורת ארץ ישראל, ולכן ההבנה של הקשר בין התורה ובין אחריות של התורה לבין המציאות, במיוחד המציאות ההיסטורית והמציאות הלאומית, היא באמת דלה מאוד ב-DNA של ההוויה החרדית. השני זה שהעולם החרדי קם בנס, ממש בנס מופלא, שאחרי שהוא נחרב, ודאי האשכנזי נחרב כמעט לחלוטין, וגם הספרדי עבר לאות קשות מאוד, אבל האשכנזי נחרב כמעט לחלוטין, והוא קם בנס. והנס הזה הוא גם תוצאה של עבודה קשה של כמה גדולים, וגם סייעתא דשמיא, אבל גם בזכותה של מדינת ישראל שאפשרה לו לקום. אבל הנס הזה יש מחיר, כיוון שהעולם החרדי קם והצליח להקים ישיבות וחסידויות וכולי, אבל על יסודות שחלקם ראויים ואפילו מקולקלים. וכתב מרן הרב קוק שישנם דברים קדושים שיש להם סיבות כאורות, ככה הוא כותב. ובמקרה של העולם החרדי, הסיבות הכאורות הם זה שחברה שמגנה על עצמה ובונה את עצמה כחברה שבה האנשים עובדות, והגברים כולם, או חלק גדול מהם, לא מפרנסים, לא קיים מה שכתוב בכתובה, במובן הכי הכי בסיסי, ושהיא מתנתקת מהמדינה ומאחריות שלה לעם ישראל, ולא מרגישה בצרת הציבור כדי שהיא תוכל לשמור על עצמה, זה יסוד מקולקל. וגם אם בשנים הראשונות, בעשרות השנים הראשונות, הייתה לזה הבנה והצדקה כשהציבור היה קטן, ברגע ההיסטורי הזה חייבים לשנות את זה. צריך להבין את זה, כי אם לא נבין את זה לא נוכל לשנות. צריך להבין שלאור של החברה החרדית יש צל גדול, אבל יש אור גדול, זה מתחיל באור. אי אפשר להבין את החברה החרדית בלי האור שלה. וצריך להבין שיש אחריות לשנות את זה, ואני מקבל
עשרות, יותר כבר, זה כבר מגיע למאות, אם אני במעגל השני, אנשים ששולחים לי מה שהם קיבלו תגובות מחרדים. אם תרצו, אני אקרא לכם בעילום שם, אני לא יכול להזכיר שמות. אקרא לכם דברים, בתוך החברה החרדית יש טלטלה אדירה, יש המון המון צדקים, אבל יש קושי עצום להשתנות ולנוע בגלל החרדה הגדולה שיש בחברה ובגלל המשטור והשליטה החזקה של ההנהגה, שלא יכולה לעשות שום דבר, היא לא מסוגלת לשנות, ואנחנו צריכים לעשות הרבה בקריאה, בקירוב, בעברת המסר, ביצירת מסגרות נכונות, בנתינת כוח ואמון בחברה החרדית, ובזה שהיא יכולה לתרום המון לעם ישראל ולהתערם מתוך המהלך הזה ולא להתפרק, ולא שישיבות יתפרקו חלילה וכו'. ואני חושב שזה יכול, זה רגע היסטורי שבו זה יכול להצליח. זה חייב להצליח, כי אני ראיתי פעם שהרמב״ם כותב שתחילת מעלות הנבואה, זאת אומרת, המעלות הרוחניות הגבוהות, זה במסירות נפש שאדם עושה את נפשו למען עם ישראל. שמשה רבנו קם והתורה מתארת לנו איך הוא מוסר את נפשו להציל את האיש העברי מצד האיש המצרי, זה תחילת הופעה של משה רבנו. ותחילת הופעה של ספר שמות זה אנשים העבריות שיש להם מסירות נפש מילדות, וכך התורה מתארת לנו את יציאת מצרים, וגם זה בתורנו ככה ראינו, בביאה מסירות נפש, כך כותב הארי, וגם ראינו בעינינו. לא הייתה קמה מדינה, והיינו שם מרחם, מתבוללים או קלים בשואה. זה א' ב', זה א' ב' של ספר ברשמות, א' ב' של, של, של אברהם אבינו שמוסר נפש להציל את, את לוט. זה א' ב', זה א' ב', ואי אפשר אחרת. אי אפשר, זה אחרת, זה תורה של, שמתעסקת בפרטי הלכות ולא בשורה של התורה, זה השם ירחם. זה חייב, זה תיקון שחייב להיות. בתורה באמת יש לה כוח של, שאנחנו יודעים שתורה, מי שעוסק בתורה, בסוף מתחבר לשורה שלה. כן, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. שמאור שבא מחזירה למוטב. יש מאור בתורה שמחזיר את האנשים למוטב, ואני בטוח שהתורה שהם לומדים, גם אם היא קשורה רק ללכות שבת ולכות מוקצה, בסוף מחזירים אותם אל אברהם, יצחק ויעקב. נכון, נכון. כתב לי היום בבוקר, אני מה שאתה חושב. זה היה המון, אבל אומר, מישהו מבני ברק, חרדים, מה שהיום כתולח את הסרטון, אומר, שר כוח, אתה כל כך צודק, אומר, אנחנו איבדנו את הדרך, ואז הוא אומר, איפה משה רבנו? למשה רבנו אנחנו לא מקשיבים. איפה הדברים, כך הוא יודע, למשה רבנו, איבדנו את משה רבנו, יש לנו, כאילו דברים הכי הכי בסיסיים. זה ודאי נכון, אבל אני רוצה לומר שישנו פער שצריך לסגור אותו, ישנה מצוקה גדולה של הנהגה, ורב שמואל, אנחנו צריכים לחשוב איך חברה ש... נע במעגל סגור ומאוד מאוד מפחדת מלעשות שינוי, איך אנחנו יכולים, אני אומר, ברמה של מנהיגות של חברה, לעזור לעשות את השינוי הזה בצורה טובה, בלי לאיים עליה, בלי לפרק אותה, אבל באמירה מאוד מאוד ברורה שככה אי אפשר להמשיך. זאת אומרת, זה צריך לומר בפה מלא. איך אפשר לעשות את הדבר הזה? איך אפשר ליצור קשרים? כותבים לי ראשי ישיבות, כותבים לי רבנים, כאילו לא מדבר על רק אברכים, כאילו כן, זה לא ברמה הזאת, והם מתוסכלים, הם אומרים, אתה כל כך צודק, אבל אין לנו מה לעשות, אנוסים אנחנו, כותבים לי כמה, אנוסים אנחנו, אלה המילים, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אז איך מצליחים לשנות את זה? אני עשיתי בשנה שעברה סיבוב בבתיהם של כמה וכמה ממנהיגי הציבור החרדי, ממש ברמה הגבוהה ביותר, חזרתי מאוד מאוד מתוסכל, הבנתי שמשם לא יבוא שינוי, ולצערי, כאילו אני אומר לצערי הרב, לא יכול לבוא שינוי, אבל ברמה של הנהגת הביניים והצעירים, מי שקצת קשור, שקצת הלב שלו פתוח, ושקצת התורה מניעה אותו מעבר לפרטי ההלכות, כמו שאמרת, כל כך נכון, אז ברור להם שצריך לעשות שינוי, רק הם לא יכולים, נאבד את השידור, נאבד את המוסדות, יזרקו את הילדים שלנו, יחרימו אותנו וכו', כל אחד לבד לא יכול לעשות. איך אנחנו מצליחים לתת להם כוח ולהביע בהם אמון שהשינוי יכול לעשות בתוך המבנה של החברה שסוגר אותם? יש פה תסכול עצום, תסכול שנמצא בתוך החברה, וצריך לעזור להם לעשות את זה. אני אומר כל הזמן, אומר גם
החברים החילוניים, אם אתם תאשימו אותם, אם תגידו שהם רעים, אם תגידו שהם רשעים חס וחלילה, וכו' וכו', זה לא בונה שום דבר. צריך להבין את המצוקה, יש פה קלקול, בלי ספק יש פה קלקול גדול, וצריך לצעוק אותו, צריך למצוא את הדרך, איך לעזור. אני אסרב לספר את הסיפור, בעיניי סיפור מכונן, ממש מכונן. סיפר לי גיסי, שהוא ככה יזם, הוא גדל בעולם החרדי, שייך לעולם החרדי, שהוא ניסה להקים ישיבת הסדר חרדית, והלך לרב שטיינמן, גאון עולם. הוא אומר לי, באתי אליו, סיפרתי לו את התוכנית, והוא כל כך שמח וחיזק אותי וכו', הרגשתי שאני ממש כאילו גאולה. הוא אומר לי, ופתאום אני מרגיש שתופס לי את היד בכוח, בחוזק, עד שהצלחתי להבין מה הוא רוצה ממני, למה הוא תופס לי את היד כל כך בחוזק, בגילו המבוגר, אז תופס אותי מאחורה בחוזק, איזה בריון אחד מהעסקנים. והוא אומר לי, זוז. ואני אומר לו, לבריון הזה, מחליפה, כן? מה זוז? הרב שטיינמן תופס אותי, אני מדבר איתו. זוז אמרתי לך. גיסי הוא אדם חזק, ולא זז, והרב שטיינמן מחזק אותו, ותופס לו ביד בכוח, והוא תופס בגבו בכוח. אני לא מאמין, זה באמת סיפור. סיפור? זה גיסי, אני אומר. הוא אומר לי, והרב שטיינמן מחזק אותי, והדריון הזה נעשה להזיז אותי, בסוף שמה השיחה, והדריון הזה אמר לי, אם אתה תבוא לפה אותם, נשבור לך את העצמות. נשבור לך מהחלון. זה גם חשש של כל מה שקורה, אבל זה באמת לא יאומן. זה הסיפור. אני אגיד לך, זה סיפור מלמעלה, יש לי גם סיפור מלמטה. יש לי חבר שהוא תמיד חכם, צדיק, לא רוצה לומר את שמו, אחד מהתלמידי החכמים הגדולים והצדיקים שיש לעם ישראל, שמשמחת תורה השנה שעברה מגויס, בסדר אחד. והוא סיפר לי שיום אחד הוא הגיע זמן מנחה והוא עבר ליד בית שמש, נכנס עם המדהים ועם הדרגות שלו חיפש מניין, ראה איזה כנסת, נכנס הוא רואה שיש מניין והשקיעה מגיעה ולא מתחילים. אז הוא שואל את הגבאי, נו, אומר לו, אנחנו לא מתעלים איתך. הוא אומר לי, ולילה קודם אנחנו היינו בתוך ג'נין, סיכנו את החיים שלנו לתפוס מחבלים, וככה הוא פתאום אומר לי. אני אחריר בשלושה סיפורים ברשותך. אגב, לא גמרתי את הסיפור, אני אשמע. סיפור של הסיום. אז הוא אומר לי, תלבטתי, מה לעשות? אמרתי, אני אצא. יצאתי מבית כנסת, אומר לי, וכל המתפללים עשו אחריי. הגבאי הזה נשאר לבד. אה, וואו, באמת. אומר, והתפללנו מנחה, ולא יודע איזה מנחה כזאתי. ואחרי התפילה, כל העשרה, אלה שיצאו אחריו, יצאו אחריו, עמדו לי הרב, אמרו לי לה, תדברך אותנו. אומר לי, ראיתי שזה גבאי אחד עריץ מול עדת צדיקים. הציבור הוא צדיק, המנהיגים הגדולים הם צדיקים. ההמשך ברור. כן. אז אני אוסיף, אני נתחיל מהרב שטיינמן, לפני אולי 20-25 שנה, אני כבר לא יכול לזכור בדיוק, אחרי תפילת שחרית בשבועות בכותל, אני הולך ברגל לכיוון הרמות, לבית הוריי, וכל גאולה מהשערים, כל האזור מוצף בשקבילים מרים וחריפים נגד הרב שטיינמן, אז הוא נתן אישור לנחל החרדי. כל ירושלים הייתה מוצפת, וזה בסוף פעל, שהחרדים רציניים לא שלחו לשם, כי אם שזה ניסר, למרות שהוא נתן את האישור, זה אחד. ודבר שני, אני אומר מה שסיפרת עכשיו, הסיפור השני, יש מאות ואלפים שאני מגיע אליהם, כאילו שמגיעים אליי, כאילו, שאומרים את הדברים האלה בצורה הכי הכי ישירה, אומרים, אנחנו, הנגעת שלנו לא, אנחנו לא מנותקת, אנחנו לא מבינים מה לעשות, אנחנו מחפשים דרך וכו', כמו שאמרתי, צריך למצוא דרך. זה סיפור שלישי, כיוון שהיום, הערב, זאת אומרת, שאנחנו נמצאים בו, זה היורצייט של בני אמיתי, אז אני רוצה לספר סיפור עליו, ברשותכם. וזה סיפור שאני חושב יותר טוב מאלף הסברים. אמיתי קרוי צבי, השם השני שלו, השם סבא שלי. סבא צבי גרינשטיין. סבא, כמו כל הסבים והסבתות שלי,
היה בפולין כשהתחילה מלחמת העולם השנייה, וכולם עברו את השואה, כל אחד בדרך שלו. סבא היה 4.5 שנים במחנות, כולל באושוויץ, סעדת מוות, ואחר כך בסוף בבוכנוולד. וואו. הוא נכנס למחנה הראשון, הוא הצליח להתיר תפילין של ראש, קטנות, אור של בימה דקה, כמו שעושים פעם כאלה. הצליח להסתיר אותם, ובמשך 4.5 שנים הוא הניח תפילין במחנות במסירות נפש, וגם רבים הניחו איתו. בכל המחנות, כולל בצדת המוות, כולל באושוויץ ובוכנוולד, סיפור לי, אחר כך שהוא נפטר, סיפור לי מלא סיפורים על זה, ופעם אחת, אפילו ניצל בחסדי שמיים בבוכנוולד, בסוף המלחמה, קצין אס-אס תפס אותו מניח תפילין, והוא ניסה לחנוק אותה עם הרצועות של התפילין של ראש. ואז הייתה אזעקה, והקצין ברח, וסבא ניצל, וכשהוא נפטר, הוא כתב בצוואה שלו, אני מבקש להניח את התפילין של ראש בקברי, ליד ראשי, למען תהיה לי לעדה, כי גם בזמנים הקשים ביותר שמרתי אמונתו התברך, ולא עזבתי אותו אפילו לרגע, וחתם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השם אלך, השם הלך, שאם לא אוכל לעולם ועד, עבדך הנאמן והמסור וצבי וכו'. ועמיתי נקרא על שמו, ואת הסיפור הזה אני סיפרתי בברית שלו, הסיפור על, על סבא. ובבוקר, שזה למד בתשרי לפני שנה, שהיה ראש חודש, עמיתי עוד הניח תפילין ועץ היה ראש חודש, היה בטנק, כמובן לבד, אבל עוד, עוד יש חיילים, העידו שעוד התפלל, הניח את התפילין בטנק. וכשבשבעה, כשנודע לנו הכל, אמרתי, אם התפילין שרדו, אני בעזרת השם מקבל על עצמי עד 120, להניח את התפילין האלה של עמיתי במנחה כל יום, כדי שהתפילין האלה יונחו, כאילו שככה אני מרגיש אותו, התפילין זה כל כך קרוב לגוף, כל כך קרוב לנשמה, ללב. אז ככה אני גם מרגיש אותו וגם ממשיך אותו. אבל יותר מזה, ביום השביעי של השבעה מגיע בחור חילוני בשם רז, היה חייל עם עמיתי במשך 8 חודשים לשרת איתו. כדי שתבינו את האירוע, הגיל באוזן, קעקועים על הידיים, בסדר, זה תסרוקת כמו שמסתרקים וכו', לא קשור. הוא אומר, אני רוצה לספר לכם משהו. אני עומד בשטחי הכינוס, אז היה שטחי הכינוס לפני הכניסה לעזה. זה היה תיקנים אחרי שהמלחמה התחילה, אני עומד בשטחי הכינוס ואז אני מסתכל בטלפון ואני מקבל את הידיעה שעמיתי נהרג. הוא אומר, ירד לי כל הדם, לא יודעתי מה לעשות עם עצמי, הוא מפקד, הוא מתק. אמרתי, אני לא יכול להישאר בתוך החיילים אפילו רגע. רצתי החוצה, אומר, רצתי כמעט 500 מטר, מצאתי איזה סבך, נעמדתי שם והתחלתי לפקוט, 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 אמרתי לעצמי, מה אני עושה כדי שעמיתי יהיה איתי עכשיו, כדי לזכור את עמיתי. ואז הוא אומר, החלטתי באותו רגע, אני מניח תפילין. והמילים שלו הם כך, לא הייתי בבית כנסת בחיים שלי, לא עשיתי בר מצווה ולא הנחתי תפילין בחיים שלי. החלטתי שאני מניח תפילין. אבל למה? אני מוסיף בסוגריים, הוא פשוט ראה אותו מתפלל, עמיתי היה גבוה מאוד, 1.92 מטר, הוא היה מתפלל זקוף, עומד עם ידיים מקובצות בריכוז אדיר, הגוף שלו כמעט לא נע. תפילות של, יש, לא תפילות של חסידים, לא כמו שאני מתפלל. כן, תפילות, תפילה מרוכזת מאוד, זה היה מאוד מאוד מרשים כשהוא היה עומד ככה, משהו שם נכנס אליו, כאילו הוא פשוט ראה אותו, הוא חזר לבסיס, ביקש מחייל שלו שיניח עליו תפילין, שוב הלך החוצה, נעמד שם ליד הסבך, הוא אומר, היה רעש נורא של טנקים נגמשים וכולי, המתפללתי, אמרתי, אלוהים, תעשה שיהיה שקט, הוא אומר, פתאום נהיה שקט, ככה הוא מספר, נהיה שקט, כאילו הכל שקט, והתפללתי את התפילה הראשונה בחיים שלי עם תפילין. אמרתי לו, רז, השם שלך רז, זה סוד, אתה יודע איזה סוד גילית? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, אתה יודע שהוא קרוי צבי עמיתי? אומר לי, לא. אבל אתה יודע על שם מי? על שם הסבא, וסיפרתי לו את הסיפור על הסבא. אתה הרגשת את סוד מסירות הנפש של התפילין, לשמור על הקשר עם השם יתברך בתוך המלחמה, ובתוך המלחמה להניח תפילין, ולשמור את הקשר עם השם ועם התורה בתוך המלחמה, כי השם אלוקיכם, מה הולך עמכם, איך הוא הולך איתנו? רק הוא אומר, זה מחנה ארון, שיש ספר תורה, שיש תפילין. בתוך המלחמה, אתה הרגשת את זה, זה עבר אליך בתוך הנשמה. ובעיניי זה ארן פין, מספר את הסיפור של כל כך הרבה בחורי ישיבה, ואברכים, ותלמידי חכמים, שלוחמים, והשם נמצא עמם, נמצא בנשמתם, והמצוות נמצאות איתם, והתורה נמצאת איתם. ואיזה גדולה יש בזה, איזה עוצמה יש בזה. וכל עם ישראל מתרגש ומתרשם, אנשים הכי רחוקים מסתכלים על זה ומתפלאים, מתפעלים. אני מדבר עם המון אנשים, יכולים לראות גם בעיתונות, אפשר לראות את זה, מתפעלים את זה, וכמה קידוש השם יכול להיות עם בני תורה חרדים, שבני ישיבות ולא בני ישיבות, יבואו לצבא וילמדו את עם ישראל שהתורה היא לא פחדנית, היא לא חוששת, שמאמינים בתורה, שמאמינים בהשם, מתוך עוצמה, מתוך גדלות, ויגבה ליבו בדרכי השם, איזה קידוש השם יכול להיות? אז
זה הפשט של התפילין, השם עוז לעמו ייתן, שקדוש ברוך הוא נותן את הכוח שלו לעם ישראל. כי שם השם נקרא עליך וירום ממך. הרי בברכות יש בהתחלה דפי דפיו, נכון? שהקדוש ברוך הוא, על התפילין שהוא מניח, היא גם פה ישראל גוי אחד בארץ, אבל התפילין שאנחנו מניחים, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אז כדאי לומרים, אלה תפילין שבראש. נימיות הדבר, ושתפילין שבראש, זה השלמת הגוף הישראלי, יש משהו, כן, מעל הראש, וכשרואים יהודי עם כל המוסריות שלו, ועם כל האמונה שלו, ועם כל תביעת הצדק והשלום שלו, וכל המידות הטובות שלו, זה מה שבעומק גורם לגויים לירא מפני ישראל. יש בעירות המלחמה, פסקה ד' דומני, שהרב אומר, רב קוק אומר, שאם לא ישראל חוטאים בחטא העגל, אז לא היו מלחמות, היה שלום. זה לא מובן, כן, נכון? זה חסך מובן, מה הגשר? זה לבין זה. אני אומר, פנימיות הדבר שפשוט הייתה נפילת מוחין של האמונה, שהייתה ירידה של האמונה. אז לא, כשעם ישראל הגיע, חשבו, בסדר, זה עוד עם שיש לו אלילים, שמבקשים ממנו עזרה וכו'. אבל אם היו רואים את שם השם באמת, היו יראים מאיתנו. יראת הרוממות, לא יראת, כן, לא יראת את היראת הרוממות. היום אומרים, כזה עם, אנחנו רוצים להיות כמוהו. כשרואים את חיילי ישראל, את גיבורי ישראל, עכשיו, כל גדלותם, אצילותם, עדינותם, עוצמתם וגבורתם, אני חושב שזה מקדש שם שמיים בכל העולם, ובעזרת השם זה יקדש שם שמיים, זה יגרום לעמים להסתכל על זה ולהתפעל. ואיזה כוח העולם החרדי יוכל לתת לנו אם הוא יהיה חלק מזה? אני חושב שמה שהרב אומר זה מה שהיה בהופעה של ראש הממשלה בקונגרס האמריקאי לפני כמה חודשים, כשכולנו ראינו והתפלנו שהם עומדים שם 54 פעמים ומוחאים לו כפיים ועומדים על רגליהם, הם באמת מוחאו כפיים לחיילים, באמת מוחאו כפיים לעם ישראל, לנשים של החיילים, לילדים, מה שהרון התפעלו מהמוסריות, מהעובדה שעם ישראל נלחם בחזית המלחמה העולמית מול הרוע העולמי, שזה הצדקים התיאורים, באמת הכי תיאורים. אני חייב לספר איזה משפט אחד לכם. אתמול הייתי יחד עם רב אבי אצל הרבנית גולדברג, וסיפרתי לה שכשפגשתי את הרב אבי יוצא עם החיילים שלו במוצאי יום כיפור, מלבנון, לא היה אפשר שלא לראות את השכינה עליהם. לא היה אפשר, זה גם... זה רק עיוור לא רואה את זה. אפשר לא לראות את זה. אתה, כל פעם שאתה נמצא במחנה שנמצא או לפני כניסה או אחרי יציאה, וזה, כמו שאתה אומר, חבל שכל לומדי התורה לא יהיו שם. זה ממש חבל. אתה ממש מרגיש את השם הלוקח אם תלך בקרב מחניך. זה כל כך נוכח. גם חיילים חילונים, זה אותו דבר, זה לא שייך דתיים בלבד. פעם אמר לי איזה, מאחת חברון אמר לי איזה פעם. אמרתי לו פעם, אני כל פעם שאני בא למחנה צבא, אני מרגיש את התחושה הזאת שזה... אז הוא אמר לי, זה כולנו ככה. כולנו מרגישים את הנוכחות של השם הלוקח המתלך בקרב מחניך. זה אמיתי לגמרי. אני אוסיף ככה איזה מחשבה כללית על אנחנו שבת הבא אני עם הרם אבינו נברכו בכלל כל משפחות האדמה השבת הגויים רוצים לעשות להם שם בין הפוץ על פני כל הארץ והקדוש ברוך הוא שולח אותם להתפזר ובשבת הבא אברהם אבינו קורא בשם השם, נכון? זה התיקון, כן? במקום לעשות שם לקרוא בשם השם ומה שבאמת התקור של הנאום של ראש הממשלה בקונגרס באמריקה יש עוד רבים שהשורש שלהם הוא בתנך. זאת אומרת, יש עוד במערב, יש רבים שאיבדו את השורש הזה, ולכן הם מאוד מאוד מבולבלים, ולא יודעים כבר להבחין בין טוב לרע. ומשהו שם מתבלבל לגמרי, באמריקה עוד נשאר יסוד כזה, אבל ברור שהעולם המערבי לא יוכל להחזיק מעמד בתצורה הנוכחית שלו, שלא מסוגל לייצר חיים ולא מסוגל להבחין בין טוב לרע. ודווקא בשלב הזה הנברכו בך כל משפחות האדמה שעם ישראל שמצד אחד אוחז באמונה עמוקה והמשיך הדרך אברהם אבינו לעשות צדקה ומשפט ומחזיק באמת גדולה אבל מברך את האדם
ומדגים בצורה הכי הכי פשוטה, אני חושב, הכי, הכי עמוקה והכי אמיתי, דרך הילב, דרך הנשב, את גודל הרוח, את גודל המוסר, את גודל הצילות הנפש, את הבחירה בחיים, לא הבחירה במוות כמו אויבנו, חלילה, יכול להגיד משהו מאוד מאוד עמוק ברגע ההיסטורי הזה למערב שאיבד את המצפן שלו, ולכן כשמזהים את האמת הזאת, כשמזהים את הכוח האנושי הזה, את הגדולה האנושית הזאת, הם באמת מתפעלים, וצריך להחזיק בזה, אני חושב, בכל עוד. כשאני מדבר עם תלמידים או מעבדים שלי, אני אומר להם שצריך להבין שזה המשימה של הדור התלמידים, דור הגאולה. אני אספר איזה סיפור מבהיל אבל אמיתי. פעם הייתי באיזה הזכרה ודיברתי על הנושא הזה של אחריותנו בעולמות העולם ונלכו בחלקו משפחות האדמה. בקיצור, דיברתי, היה לי עדיף, זה רב יקר, חשוב, ממש, יהודי אהוב. אומר לי, מה, אתה בטוח שמה שאתה אומר זה נכון? בגאולה, כל הגויים יובדו וזה. אמרתי לו, אחי, תשמע, אני התקלתי הבוקר שחרית. כל שחרית כתוב אחרת. אמרו לי, איפה? אז התחלתי להזכיר לו כל מיני מקומות, תדעו להשם, עוד יהיו בעמים עלילותיו וכו'. הוא מסתכל עליי ואומר לי, איך זה יכול להיות שלא ראיתי את זה עד היום? יהודי צדיק, ישר, כל המעלות. הוא אומר לי, איך יכול להיות שלא ראיתי את זה עד היום? לפעמים ככה העיניים נסגרות, כי אנחנו עסוקים, כמו שאמרת, בציוד של גלות. ולא... אז גם אם אתה קורא את זה כל יום ומשתלל את זה כל יום, אתה אפילו לא שם לב למה שאתה קורא. אבל זאת המציאות, אנחנו במציאות הזאת שחייבים כדאי לעלות קומה מהמלחמה הזאת. לא יכול להיות שמה שקורה לנו עכשיו, שהמכה הנוראה שקיבלנו לפני שנה, המלחמה הנמשכת הזאת עם הסכנה הקיומית שהיא מטילה עלינו, לא יכול להיות שהיא לא תגדל אותנו. גם בממד הרוח, וזה שכולנו רואים שמתגלות תכונות אדירות של עם ישראל, באמת בחלקים שונים שלו, שקודם לא שמנו לב, או שהקליפות כיסו, מתגלה גדלות נפש אדירה, ומתגלות אופציות רוחניות לשינוי של הרבה מה, נגיד, הסתרים הישנים, גם הסתרים החינוכיים והרוחניים, אני מתכוון בעיקר לאלה שהיו כאן לפני כן, ולא יכול להיות שאנחנו לא נשתמש בשעה הגדולה הזאת כדי לעלות קומה רוחנית שהיא גם חיבור של עם ישראל לשורשיו הרוחניים, גם חיבור של חלקי ישראל, שבטי ישראל, אלה לאלה, והבנה של המשימה הלאומית שלנו, והוא בשורון מלך להתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, מלכות ישראל קמה על ידי היחד שבטי ישראל, כמו שדוד המלך הבין כשהלך לירושלים לחבר את שבטי ישראל אלה לאלה, כמו שהוא שר למען החי ורעי הדברן השלום בא מתוך כך למען בית השם אלוקנו, אבל כשהטוב לך, לא יכול להיות שאנחנו לא נראה את זה, לא נשים לב לזה. וכאן אני אצטט את עמיתי שכתב ביומן שלו כשהוא התחיל לפקד, הוא כתב, הדבר הכי קשה במנהיגות בצבא זה להפוך אותם מאזרחים לחיילים, שידעו שהם חיילים, שידעו שהם נלחמים על הקמת הבית השלישי, ככה פסקה קצרה, שידעו שהם נלחמים על הקמת הבית השלישי. נכון, מפקד טנק צריך ללמד אותם איך מטפלים בפריזת זחל, איך מעבירים פוטר בנשק ובקנה, איך שמים פגז, כל מיני עניינים כאלה. ונכון, יש כלכלה, יש תעשייה, אי אפשר בלי אמצעים. אנחנו מבינים שעולם החומר ועולם הרוח מחובר, שעולם האמצעים ועולם התכלית מחובר, ואנחנו צריכים לראות את התכלית. אנחנו כולנו בונים יחד עכשיו בזמן ההיסטורי הגדול הזה את הבית השלישי. אם אנחנו שוכחים את זה, אוי לנו. זה מה שהגויים מצפים מאיתנו, זה מה שהשם יתברך מצפה מאיתנו, ועל אחת כמה וכמה זה מה שאנחנו צריכים לצפות מעצמנו. והבית השלישי בכל המובנים הרוחניים שלו, אנחנו לא צריכים להתעסק עכשיו בפרטים איך זה יהיה, אני הקטן גם לא יודע איך זה יהיה, יש הרבה דברים בכתובים, לא נדעים כפי שכתב הרמב״ם עד שיהיו, אבל לבנות את הבית במובן של הבית הרוחני של עם ישראל, זה מחובר לשורשיו, לשורש לשמיים, שיש בו ברכת האדם וברכת השם לכל משפחות האדמה,
וכשיבנה הבית יבואו כל הגויים והביותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי, יחוזו בכנף איש יהודי, יבואו לארץ ישראל לירושלים, יסתכלו על החברה, יסתכלו על השלטון הישראלי, יסתכלו על האדם הישראלי ויגידו, כך אנחנו רוצים להיות, כך אנחנו רוצים להיות. זאת דמות אדם אמיתית, כמו שנאמר על אברהם אבינו, חז"ל אומרים האדם הגדול בענקים זה אברהם. ככה צריך להיות אדם, ככה נראה אדם, זאת דמות אדם, זה צלם אלוקים, בשביל זה נברא אדם. זה אנחנו יכולים, בזה אנחנו יכולים לעסוק בכל זה, וזה אנחנו יכולים לתקן, יכולים ללפת לשם. והציונות שעשתה את השלב הראשון הנפלא הגדול של השבת עם ישראל לארץ ישראל, שבניין הארץ, חייבת לעבור לשלב השני שלה, והוא שלב שבו עם ישראל קם על רגליו הרוחניות והולך אתכם קוממיות, אומה מלאה, כמו שחז"ל אומרים שאדם הראשון היה מהארץ עד השמיים. אנחנו צריכים להיות עכשיו בקומה הזאת של מהארץ עד השמיים, מטאפורית אני מתכוון. אבל צריך להזכיר מה שהרב אומר, שרש"י כותב שהם אומות העולם ממליכים את אברהם בעמק המלך, עמק שבר, עמק המלך, הושבו כולם ואמרו לו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, בעקבות המסירות נפש של המלחמה שלו בארבעת המלכים. בעקבות המסירות נפש, בעקבות זה שהם רואים את הגודל הרוחני, לא רק בדרשות, אלא בפועל ממש, אז הם אומרים, עד כאן. עד כאן, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, עמק שבוע, עמק המלך. הייתי גם במדרש כתוב של היה סדום. זאת אומרת, שם אפילו בסדום, אומרים, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. וזה הם מעשה אבות סימן לבנים, שמתוך המלחמה צומחת ההכרה הגדולה, של כל, אפילו של הקליפות הגדולות ביותר, ש... תודה רבה לרב, חודש טוב לרב תמיר גרנות מישיבת אורות שאול, יישר כוח גדול, ואבא של עמיתי, צבי עמיתי, כמו שלמדנו עכשיו. כן, הרב שמואל, דברים מרוממים ביותר של הרב גרנות. האמת היא שלא שמתי לב לזה שזה היורצייט של הבן שלו, אבל איזה סייעתא דשמיא, באמת, דווקא ביום כזה להגיד דברים כאלה עמוקים, חזקים ונכונים. אז כן, זאת השם. אבל אני רואה, הרב שמואל, את העם שלנו פשוט נהפך ללוויות ועריות ונמרים ברמה, אתה רואה, גם ברמה של משפחות שלצערנו איבדו את יקיריהם, אתה רואה גם כחברים שאיבדו אנשים שיקרים להם, וגם אנשים שנפצעו, שפשוט נעמדים לפעמים בלי רגליים, לפעמים עם רגל אחת, לפעמים בלי יד, וכמו שאנחנו יודעים יש כאלה שגם איבדו גם יד וגם שתי רגליים, אבל נעמדים במלוא עוצמתם ונותנים כוחות לעם ישראל, ואתה פשוט אומר, תקשיב, בוא נה, איזה דור, פשוט לא יאומן. רב שמואל, אנחנו כן, רב, אני רוצה לספר לך סיפור. אנחנו עולים כעת, עומדים לעלות את הרב יעקב מדן, אבל לפני כן אספר לך סיפור על הבן שלו. הייתי בבית החולים, הלכתי לבקר כל מיני אנשים, נכנסתי לטיפול נמרץ לבקר איזה חייל שהיה צריך הרבה, אלישע מדן היה שם עם כיסא גלגלים, כמו שכולנו יודעים, בלי רגליים, הוא בעצמו בא לחזק את ה... את הפצוע ששכב בטיפול נמרץ. ואני נכנסתי פנימה, והוא ראה אותי ואמר לי, אני לא פה החולה, אני פה, הוא החולה. כאילו, אל תחזק אותי, תחזק אותו. ואני אומר לעצמי, יראה, ישמע אלוקים ויראה. כן.
זה לא יאומן, אתה רואה את הבן אדם, אתה רואה אותו פצוע במצב הכי קשה, והוא אומר לו, אני לא החולה, אני פה בסדר, הוא, תפל בו, דבר איתו, תחזק אותו. שם שככה לא. לגמרי. בוא נגיד ערב טוב לרב יעקב מדן, ראש ישיבת גוש עציון, הר עציון. שלום וברכה, גם אני באבל גדול וסרן עמיתי גרנות, השם יקום דמיו ועל כל חבריו. מדובר על תלמיד חכם צעיר שהרבה הרבה הרבה תורה יכול היה ללמוד ויכול היה להאיר את עיני עם ישראל. ומשל את חייו על קידוש השם יחד עם רבים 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 מחבריו, בני כל עם ישראל, תנדר חנים, אנשים אחרים גם כן, כולם מסרו את נפשם על קדושת שמו יתברך. כן, הרב אומר, יכלו, אני כל פעם שנמצא באיזושהי הלוויה או איזשהו ניחום, אתה שומע את המילים שמספרים לך איך האדם חי, לא איך הוא מסר את משהו, איך הוא חי בחיים חיותו. אתה אומר, זה... אני מרגיש, זה בנים של דוד המלך. עם הדינו העצני, עם הרגישות, עם העוצמות, עם המסירות, עם האהבה הגדולה. כל התכונות הרוחניות האלה, אתה רואה, כל פעם שאתה בא לאיזה הלוויה, איזה הספד, איזה... אתה כל פעם מחדש שומע את אותם דברים, אתה אומר, איזה כוחות נעבדו, או אולי לא נעבדו. צדיקים מתתם קוראים חיים. כן, שמעתי ממורי ורבי הרב רימון משבחים את נחשון בן עמינדב שקפץ לים לפני שהים נבקע. הוא אמר שהוא בטוח שהיום היו אם היה נאמר דבר בני ישראל וישאו ועדיין משה לא הרים את מטהו, היו עשרות אלפים קופצים אנשים, ביניהם אני אומר, לא רק, אבל ביניהם אנשים יראי שמיים ושומרי מצוות ודבקים בהשם בכל דבר, היו קופצים לים ממש כמו שקפץ לחשוב. אז הרב, איך אתה רואה את הפתרון של הציבור החרדי, שזה כל כך מסעיר את כולנו? אני חושב שזה זמן נכון מצידם, לאור מה שקורה היום, לשנות את הדבר הזה, לעשות, לסובב את הנושאת מטוסים. היום זה מצב ברור מאוד של הצורך להתגייס, להציל נפשות, ומה שאומר הרמב״ם, והרמב״ם אומר בנושא הזה דברים ברורים. כשעושים דברים האלו, הם עושים אותם לא על ידי גויים, ולא על ידי קטעים, ולא על ידי עבדים, ולא על ידי נשים, אלא על ידי גדולי ישראל וחכמיהם. הוא אומר זה גם על חילול שבת, והוא אומר היציאה להציל לדברים שלא מאוד ברורים, שהוא אומר מצווה על כל ישראל שיכולים לבוא לצאת ולעזור ואחרי במצור להצילה ממיד גויים. הוא מדבר על שבת ואסור להם להתמהמה, ומצווה על כל ישראל. עכשיו זאת ההזדמנות בדיוק מצד החרדים, או לומר תשמעו, עד היום היינו משוכנעים, וזה אולי גם היה נכון, בימי הקונספציה שיש מספיק לוחמים, אז אנחנו ישבנו על התורה. אבל היום, שזה מצב שאין די לוחמים, שאנחנו משוויעים ללוחמים שלהם, לבוא ולהצטרף, לבוא ולהחליף, לוחם בן 47 שרק ונותרו לו 10 ילדים, לוחם אחר, רב לוחם, דיברתי מקודם על שאול מויאר, הרב אבי גולדברג, תלמיד חכם גדול שנהרג גם כן בגיל מבוגר מאוד ויש לו 8 ילדים, וללכת על הדבר הזה וגם להחליף בעלי משפחות שעושים מילואים כל כך הרבה ומשאירים את הנשים ואת הילדים שלהם כאלמנות ויתומים. והיום זאת בדיוק ההזדמנות להצדיק את כל מה שהם עשו עד היום, ולהגיד הנה, כשהמציאות השתנתה, אנחנו באמת באים, זוהי דרכה של תורה. אני מקווה שהם לא יפסידו את ההזדמנות הזאת. כרגע כולם מחויבים לצאת, כולם. אין מי שיכול לפתור את עצמו במציאות של עם ישראל היום מהצורך לבוא, להציל, להגן, למנוע מאיתנו חלילה דבר נורא והיום.
אבי, שהייתי בהלוויה של גולדברג, הרב גולדברג, אז... שם יקום דמר. אז הוא ישב עם אחד מחברי הכנסת, ואמר לי, הרב, מה אני עושה? אני לא יכול להצביע בעד החוק הזה. לא מסוגל, לא יכול. הייתי בצבא, נלחמתי, אני מבין מה מדובר, הם אולי לא מבינים מה מדובר, אני לא מסוגל להצביע בעד החוק הזה. מה אני אעשה? מצדק שלא יצביע, שלא יעשה את העוולה הזאת, לחוקק בחוק פטור של אנשים. כאשר אנשים כמו הרב אבי גולדברג וכמו שאול מויאל השם יקום דמם וכמו עמיתי גרנות וכמו אחרים, שהם יצאו ולחוקק בחוק שאחרים פטורים, דבר שלא יעשה, מעשה שלא יעשה, ואני מקווה שהחרדים יתיישתו ויבינו שזאת ההזדמנות שלהם להצדיק את זה שעד היום הם ישבו ולמדו תורה בחצף, כאשר הם אומרים, הנה, כשיש בעיה אמיתית, אז אנחנו באים. דברים האלה, דברים שאומר אותם גם החזון איש, ואגב ציין את זה גם הרב עמיתי קרנות, הוא אומר דברים מפורשים בדברים האלה. הוא אומר, אינם פטורים, אלא בזמן שאין ניצחון ישראל תלוי בהם. הוא אומר את זה במלחמת הרשות. שמספר הצבא שיש צורך בהם, הוא אומר שצורך בהם יש בלעדן, אבל אם יש צורך בהם חייבים לבוא לעזרת אחריהם. זה אומר החזון איש, לא אומר את זה הרב קוק. אומר את זה גדול הפוסקים בדורות האחרונים שהיה מצביע של הציבור החרדי, אם הוא היה חי היום הוא היה אומר שצריך לקום ולהתגייס. האמת היא אנחנו יודעים שהרב שטיינמן היה מאוד תומך בנחל החרדי ובכל הפרויקטים האלה שמשתפים את הציבור החרדי בנשיאת עול ואהבת לך כמוך במובן הכי בסיסי שלו, אבל היום הרוח השלטת בין העסקנים שם אחרת. תראה, זה לא עסקנים, זה גם רבנים, והם אומרים, המלחמה תיגמר יום אחד, ואם אנחנו נתגייס היום, אז יתפסו אותנו גם מחר וגם מחרתיים, וכבר זהו, אנחנו נהיה מגויסים. אני שומע, זו טענה שאני שומע אותה, אבל אי אפשר מחמתה לפתור היום כל בחור מלצאת ולהתגייס. אני יודע, סומכים על גדול הדור, על הרב דוב לבו, הוא גם אמר, שצריכים לקצר את בין הזמנים. את זה לא קימו משמו. אבל כן מקיימים משמו שלא צריך להתגייס. ולמה לא צריך להתגייס? זה שחור על גבי לבן. מה שכתוב, אם יש צורך בהם, חייבים לבוא לעזרת החיים. וגם שב הדבר מלחמת מצווה, זה המשך דבריו של החזון איש. ואי אפשר לבוא היום ולהפתיר כאתמול. גם המודיעין היה, הוא לא מפתיר כמו שהפתיר אתמול, הוא מבין שזה ימים אחרים. זה ימים שכולנו חייבים לעמוד כתף על כתף ולהילחם יחד. אני רואה במה שהם עושים, אני רואה בזה נזק גדול לצבא. אבל תדע לך שאני חרד לא פחות מזה, מחורבן עולם התורה. עולם התורה לא יוכל להמשיך. על בסיס הדבר הזה, אני מאוד חושש שעולם התורה, עולם התורה החרדי, עלול להתמוטט מחמת מה שהם עושים עכשיו, ולדבר הזה אני חושש מאוד, כי אנחנו זקוקים מאוד לתורה שלהם. ואם התורה שלהם תהיה מנותקת מהמציאות, ותהיה מנותקת מהצורך היום לעשות את הדברים האלה, ולא להותיר יתומים ואלמנות לבד, אם התורה תהיה מנותקת מזה, היא לא תחזיק מעמד. היא תהיה כמו עבודת השם במקדש של בני אלי, זה דבר שלא יחזיק מעמד. חז"ל אומרים על בני אלי, כן, שכל האומר בני אלי חטאו שם באשר השכימו את אנשים, טועם מתוך ששירו קיניהם מלבוא, מעלה עליהם הכתום כאילו שחבו. מה יגידו כל אלה שמשהים בעלים מלבוא אל משפחתם ואל נשותיהם, בגלל שהם לא באים להחליף אותם בצרתם ובמצוקם ומשאירים אותנו גם עם מעט חיילים. משכן שבנוי על תורה כזאת יחרב ממש כמו שחרב המשכן בימי בני אלי. אני חושש לגורל התורה וגורל התורה החרדית בפרט, לא פחות ממה שאני חושש לצרכים העצומים שלנו במלחמה.
אנחנו זקוקים לתורה שלהם, אבל שתהיה תורת אמת, שתהיה תורה של חסד, שתהיה תורה שמקיימים את המצוות שכתובים בה, וגם מקיימים את הפסוק, אחריכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, ואת כל מה שנאמר בעקבותיו. דווקא בסיבות החרדית נזכר. בחיית המרגלים, על המרגלים עצמם שהיו נשיאי שבטים, שרצו לשבת ללמוד תורה במדבר ולא להיכנס לארץ בגלל החשש הגדול של ביטול תורה. אנחנו נגיע מחדש לחיית המרגלים. אני צריך להגיד מה שנאמר עליהם במסכת סנהדרין. זה היום, ההתגייסות שלהם היום, לא פחות משתהיה הצלת עם ישראל במלחמה, זאת תהיה הצלת התורה, הצלת התורה שהם מחויבים בה יותר מכל אחד אחר, בגלל שהם אלה ששומרים אותה. כן, הדברים האלה הם כואבים, ובמיוחד שמה שהרב אומר, אנחנו יודעים מה קרה עם ברק ועם דבורה על אלה שלא הגיעו למלחמה. אלה שעמדו מן הצד והשאירו לדבורה ולברק ולהסתחר וזבולון. עם הסנדרין שבאו למלחמה, עם המושכים בסבט סופר שבאו למלחמה, עם תלמידי חכמים שבאו למלחמה. מילים אחיר ירדו מחוקקים. כן. כן, ודאי. אלה באו, ויש כאלה שלא באו, ו400 שופרות ברק מוציא, לא יודע מאיפה היה ל400 שופרות. מה למה? אם לגדעון היו 300 שופרות, אז מה יש אם לברק היו 400? אבל זה דבר נורא והיום. וצריך להזכיר את מתתיהו בניו, שהיו שבט לוי, והיו תלמידי חכמים. יונגים בתורה, הם החשמונאים הקדושים. והם ידעו לצאת בדבר הזה, אבל אני אומר עוד פעם, אני כל כך חושש למה שעלול לקרות בעולם התורה. בדור הבא, לפני הדור הבא, כשידעו שתלמידי רחמים נשארו בישיבות ולא באו לעזרת השם בכיפורים. אני מרגיש שהשיחה הזאת יכולה להמשיך עוד הרבה זמן, אבל לצערנו אנחנו ממש מגיעים לסוף השעה. הרב שמואל, 30 שניות איכשהו לסכם שעה כזאת, כי אנחנו ניתן לרב מידן לסכם. הרב מידן, אנחנו רוצים לשמוע את הדברים שלך לסיכום. הדברים שלי לסיכום, הייתה מחלוקת גדולה מאוד על, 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 על מחויבותם של החרדים להישאר בעולם התורה ולא להתגייס לצבא במשך הרבה מאוד שנים. בדבר הזה, זו ההזדמנות של החרדים להוכיח שהם עשו את זה רק מצד נאמנות לתורה, ואמרו אפשר היה להסתדר בלעדינו, אז אנחנו היינו בתורה. כי היום הם יודעים שזה בלתי אפשרי. אם היום הם לא ינצלו את ההזדמנות הזאת ולא יתגייסו לצה"ל לעזרת השם בכיבורים, אני חושש מאוד מה יקרה עם עולם התורה בעוד חצי דור, בעוד דור. אני חושש לחורבן גדול של עולם התורה בגלל הדבר הזה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזרוק עלינו מים טהורים, יסיר מעלינו את כל הלחיצות, כל הקליפות, כל המחשכים, כל הבלבולים, ונזכה באמת בהתחזקות. התשובה היא לא שייכת רק לחילונים, שייכת גם לדתיים וגם לחרדים ולכולנו. נחזור בתשובה שלמה, אמן ואמן. אמן ואמן. עוד טוב. תודה רבה לרב יעקב מידן, ראש ישיבת הר עציון. וואו, רב שמואל, דברים חזקים מאוד, דברים חזקים מאוד. יש יהיו תוכניות שבהם נדבר על מה הצבא צריך לעשות כדי לוודא שיש לו מקום, אבל אני חושב שנכון לסיים את התוכנית ברגע הזה, א' כי נגמר הזמן, וב' כי דברים חזקים. הרב שמואל, אנחנו רוצים להגיד לרב תודה רבה. תודה רבה לרב גנות, תודה לרב יעקב מידן, ותודה לרב שמואל אליהו על התוכנית הזאת. אנחנו נגיד תודה להילי זכרי ולמיכאל אנקרמן שהיו איתנו היום. נזכיר לכולם שמחר בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, תוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה ראש לצפת. עד אז, חודש טוב, לילה טוב ובשורות טובות לעם ישראל.